תודה רבה, ערב טוב. אני מודה לעמוס ולמארגני הערב על ההזמנה לחזור הנה. זו הזדמנות להיזכר שאנחנו לא יכולים לנהל את הדיון על ביטחון ישראל בלי הדיון על כלכלת ישראל. אלה אינם נושאים נפרדים, אלא צדדיו השונים של נושא אחד, הכל קשור. ובגלל שהכל קשור, אני רוצה לדבר כאן על נושא כלכלי מובהק, אבל כזה שיש לו השלכות ביטחוניות וחברתיות מרחיקות לכת. הנושא הוא הנזק הכלכלי שיגרם למדינת ישראל אם המסע ומתן עם הפלסטינים לא יצלח, והעולם יאשים את ישראל בכישלון. לא מעט דברים נאמרו כבר על הנושא הזה, רובם בסערת נפשות, כמעט כולם מתוך הפוזיציה הפוליטית של הדוברים, אבל דומה שאיש לא באמת טרח לבחון את העובדות. דוח מחקר מיוחד שהוכן לבקשתי בחודשים האחרונים באגף הכלכלן הראשי של משרד האוצר מוכיח שאם המסע ומתן עם הפלסטינים ייתקע או יתפוצץ וניכנס למציאות של חרם אירופאי אפילו חלקי מאוד, הכלכלה הישראלית תיסוג אחורה, כל אזרח ישראלי ייפגע ישירות בכיסו, יוקר המחיה יעלה, תקציבי החינוך, הבריאות, הרווחה והביטחון יקוצצו, שווקים בינלאומיים רבים יסגרו בפנינו. אנחנו יכולים להחליט שאנחנו מתעלמים מזה. אולי מן הראוי היה שנתעלם מזה מפני שאירופה טועה. היא טועה ברמה המעשית, כי הרי אנחנו לעולם לא נתפשר על האינטרסים הביטחוניים שלנו, ולא משנה איזה לחצים ינסו להפעיל עלינו. והיא טועה ברמה המוסרית, מפני שעולם שבו מנסים להתפייס עם משטרי האימים, שונאי הנשים ורוצחי ההומוסקסואלים ומדכאי זכויות האדם של איראן ושל החמאס, אבל מפעילים נגדנו סנקציות, רק מפני שאנחנו הדמוקרטיה המתוקנת היחידה במזרח התיכון, הוא עולם שיצא מדעתו. אנחנו יכולים גם לא להתעלם מזה, אלא להילחם בזה. בעיניי זו אפשרות טובה יותר, מפני שאסור לנו לקבל את אופציית החרם בחיבוק ידיים ועלינו לצאת למתקפת הסברה משלנו, אבל בואו לא נרמה את עצמנו. העולם מקשיב לנו פחות ופחות. עלינו להכיר בכך שאם השיחות ייכשלו והעולם יאמין שהן נכשלו בגללנו, יהיה לזה מחיר. וכדאי שנדע מהו המחיר הזה. כשאנחנו מתמודדים עם בעיות ביטחוניות, הדרישה הראשונה שלנו ממערכת הביטחון היא להביא מודיעין עדכני. היות ויש פה איום כלכלי, תפקידי הוא להביא את המודיעין הכלכלי. הטיוטה הראשונה של דוח הכלכלן הראשי הושלמה לפני כמה ימים, ואני רוצה להסביר את עיקריה. מתוך זהירות החלטתי להשאיר בשלב זה את הדוח מסווג בחלקו ולהשמיד גם חלק מהסנקציות והנזקים הכלכליים הפוטנציאליים, כי אני לא רוצה לתת רעיונות לאויבי ישראל, אבל השורה התחתונה ברורה. ישראל היא מדינה מוטת ייצוא ולפיכך פגיעה במיוחד ללחצים מבחוץ. אם לא יהיה הסדר מדיני, כלכלת ישראל עומדת בפני נסיגה דרמטית שתפגע באופן ממשי בכיסו של כל ישראלי. צריך להתחיל במצב כרגע בשטח. קודם כל, כפי שיודע כל ישראלי, הקמפיין נגדנו התחיל כבר מזמן. מאז ועידת דרבן 2001 והתחלת הקמפיין הפעיל של 171 ארגוני ה-BDS, ה-Boycott, Divestment ו-Sanctions מ-2005, יש מסע מאורגן שמטרתו ללחוץ על ממשלות העולם להחרים אותנו. הארגונים האלה, ותסלחו לי על השפה הבוטה, הם ארגונים מתועבים, אנטישמיים באופן מובהק, וטענת היסוד שלהם, שהבעיה העיקרית בין הערבים ליהודים נובעת רובה ככולה מההתנחלויות, היא שילוב מגונה של שטחיות ושקרים מוסכמים. אם ההתנחלויות הן הבעיה היחידה, איך הם מסבירים את הניסיון הערבי להשמיד את ישראל מ-1948 ועד 1967, כשלא היו התנחלויות? איך הם מסבירים את המשך הטרור מרצועת עזה אחרי ההתנתקות? איך הם מסבירים את העובדה שהפלסטינים דחו לפחות פעמיים הצעות שלום מרחיקות לכת של ישראל? אלא
תחושת הצדק שלנו לא צריכה לגרום לנו להתעלם מהמצב בשטח. הארגונים האלה התחילו את המהלך, אבל הוא המשיך הרחק מעבר לנו. מי שנוטל את ההובלה היום, הם גופים מדינתיים או חצי רשמיים. הנה כמה דוגמאות. ביולי 2013, שיגרה קטרין אשטון, שרת החוץ של האיחוד האירופי, מייל לבחירי האיחוד והודיע להם שהיא מגבשת קווים מנחים לכל 28 מדינות האיחוד בנוגע לסימון מוצרים מההתנחלויות. כרגע הסימון נמצא בהקפאה בגלל המסע ומתן, אבל 14 ממדינות האיחוד כבר הודיעו שהן מוכנות להתחיל לסמן מוצרים באופן מיידי, ולטענת המחלקה למחקר מדיני במשרד החוץ, כל המדינות להוציא את צ'כיה תומכות בסימון מוצרים במקרה שהשיחות ייכשלו. מאז יוני 2013, הנציבות האירופית לא מכירה בתעודות האיכות של השירותים להגנת הצומח בישראל עבור תוצרת חקלאית מהשטחים, מה שמקשה על חקלאים ישראלים לשווק את תוצרתם. ארגון העובדים האירי החליט על חרם של מוצרים ושירותים ישראלים והסתת השקעות מחברות המעורבות ומפיקות רווח בשטחים. איגוד המורים האירי תומך בחרם אקדמי על ישראל. האיגוד הלאומי של העיתונאים בבריטניה קרא לחרם על מוצרים ישראלים ודרש ממשלת בריטניה להטיל סנקציות על ישראל. בואו נזכור שפוליטיקאים בריטים לא שונים בהרבה מפוליטיקאים ישראלים, גם הם לא אוהבים להרגיז את העיתונאים שלהם. איגוד עובדי הדואר של קנדה אימץ מדיניות חרם על ישראל. בחודש שעבר ה-ASA, האגודה ללימודים אמריקנים, המונה 5,000 פרופסורים ומרצים, הצטרפה לחרם האקדמי על ישראל. 400 חברי סגל אקדמי מכל רחבי בריטניה חתמו על מכתב הקורא לחרם, הסתת השקעות וסנקציות נגד ישראל. התערוכה תל אביב העיר הלבנה שהייתה אמורה להתקיים בבריסל בוטלה אחרי שהמארגנים נתקלו בדרישה לחרם בינלאומי על ישראל. הנה אחד מעליב במיוחד. פסטיבל הסרטים באדינבורו השיב מענק שהעבירה לו שגרירות ישראל בגלל מדיניות החרם שלו. קרן הפנסיה של ממשלת נורווגיה החליטה למכור את מניותיה בחברת אלביט מערכות בגלל המעורבות שלה בבניית גדר ההפרדה. מאותה סיבה היא החליטה לו להשקיע בחברת שיקון ובינוי. TIAA, KREF, שזה קרן פנסיה אמריקאית המנהלת קרוב לחצי טריליון דולר, משכה את השקעותיה מחברת קטרפילר, מפני שהיא מכרה טרקטורים ממוגנים לישראל שהיו מיועדים לבנייה בשטחים. הכנסייה הפרוטסטנטית בוונקובר, קנדה, החלה בקמפיין להחרמת מוצרי חברות הפועלות מעבר לקו הירוק. חברת המים ההולנדית הגדולה, וויטנס, הודיעה שתפסיק את ההתקשרות שלה עם מקורות בגלל מדיניות ישראל. הפיזיקאי סטיבן הוקינג ביטל השנה את ביקורו בוועידת הנשיאים בירושלים בשל מדיניות ישראל. קרן הפנסיה ההולנדית הגדולה, PGGM, הודיעה החודש שתפסיק להשקיע בבנקים ישראלים כי מממנים את הבנייה בשטחים. קואופרטיב, אחת מרשתות הסופרמרקטים הגדולות בבריטניה, החליטה להחרים כל ייצוא של תוצרת חקלאית מהשטחים וכל ספק ישראלי שיש לו מגע עם מוצרים מהשטחים. בין הנפגעות מההחלטה, אגרסקו, ערבה ומהדרין וחברות נוספות. מרקס אנד ספנסר מחרימה מוצרים מהגדה כבר מ-2007. ייצוא הירקות מהבקעה לאיחוד האירופי ירד השנה ב-14% בגלל סנקציות מקומיות. אני יכול להמשיך עם הרשימה הזו, למרבה הצער, עוד די הרבה זמן. התהליך הזה הוא לא איזוטרי, הוא לא שייך רק לארגונים חוץ ממשלתיים, הוא כבר עמוק בתוך הזרם המרכזי, מטפס מהאזרחים אל הממשלות. זה מתחיל במה שנקרא בשפה הסוציולוגית, אקטיביזם ללא מאמץ. אקטיביזם ללא מאמץ הוא התחביב הגדול של המאה ה-21. הקמפיין העולמי המצליח והמוצדק נגד לבישת פרוות הוא למשל דוגמה קלאסית להזמנה של האזרחים להפעיל אקטיביזם ללא מאמץ, מפני שרוב האנשים בינינו במילא לא לובשים פרוות, ובכל מקרה הפרוות המלאכותיות הן הרבה יותר זולות ולא פחות חמימות ונעימות, אז אתה מודיע על הזעזוע המוסרי העמוק והצודק שלך ומרגיש נהדר עם עצמך והצלת
חיות חסרות ישע ממוות אכזרי, ובעצם לא שילמת על זה שום מחיר. עם הרבה הצער, אם יש משהו שעונה היום באירופה על ההגדרה של אקטיביזם ללא מאמץ, זה החרם הכלכלי על ההתנחלויות ועל כל מי שבקשר עם ההתנחלויות, שזה בעצם כל הכלכלה הישראלית. אין דבר קל יותר לאירופאי הממוצע מאשר להודיע שהוא מחרים מוצרים מההתנחלויות או אפילו מוצרים מישראל בכלל, מפני שבמציאות הוא פוגש מעט מאוד מוצרים כאלה. וכמעט לכולם יש אלטרנטיבה ברמה סבירה ובמחיר מקומי יותר נוח. זוהי לא רק הצהרה מוסרית שגורמת לו להרגיש טוב עם עצמו, אלא גם מאבק מרופד ונינוח שאפשר לנהל מתוך הקורסה בבית. אלא שהעובדה שהמניעים של החרם המתגלגל הזה מאורפלים במקצת, ומורכבים בחלקם הגדול מאיזה צדקנות מאוהבת בעצמה ומתפיסה מעוותת של הסכסוך וסיבותיו, לא מפחיתה במאומה מעוצמתו של התהליך. מדובר בתהליך אמיתי שיש לו אפקט כלכלי אמיתי. כשאתה אומר לישראלים חרם אירופאי, הם חושבים שהכוונה היא שהשנה הקממבר לא יגיע בזמן. זה לא המצב. אירופה היא שוק הסחר העיקרי שלנו. 33% מהסחר הישראלי הוא עם האיחוד האירופי. אם לא יהיה הסדר מדיני, וניכנס לתסריט הסביר, יש חמורים ממנו, שבו יש פגיעה של 20% בלבד בייצוא לאיחוד האירופי, ויפסקו ההשקעות הזרות הישירות מהאיחוד, ה-FDI. הייצוא ייפגע בערכים של 2013 בכ-20 מיליארד שקל בשנה, הפגיעה בתוצר תהיה כ-11 מיליארד שקל בשנה, ו-9,800 עובדים יפוטרו באופן מיידי. רק ביטול הסכם האסוציאציות עם האיחוד, שאנחנו יודעים שמבחינתם נמצא על השולחן כבר עכשיו, יביא לפגיעה בייצוא של כ-3.5 מיליארד שקל בשנה, פגיעה בתוצר של כ-1.5 מיליארד שקל בשנה, ופיטורים של כ-1,400 עובדים. שוב, כל מה שצוין פה הן רק דוגמאות. אבל אפילו הדוגמאות האלה מבטאות היקפים שיגיעו לכיס של כל אזרח ישראלי. בין אם אתם מתנגדים להסדר או תומכים בו, אתם צריכים לדעת במה מדובר. אלו היקפים שיקפיצו את המחירים, יעלו באופן דרמטי את יוקר המחיה, כשגם ככה יקר פה באופן שמאיים על החברה הישראלית ומעמד הביניים הישראלי. זה יעלה את מחירי המזון, הרכב, התחבורה הציבורית, התקשורת, החשמל, וכמובן יחתוך בתקציבי החינוך, הרווחה, הבריאות וגם הביטחון. בנושא הזה צריך לומר, היום ההוצאה הביטחונית שלנו היא כ-6% מהתמ"ג, שזה כמובן גבוה באופן משמעותי מכל מדינות ה-OECD. כך שתקציבי הביטחון שלנו יצטרכו או להיחתך באופן דרמטי, או לגדול באופן דרמטי כאחוז מהתמ"ג ולהעיק עוד יותר על רמת החיים של כל אזרח. כל מה שנבחן על ידינו במשרד האוצר מתייחס רק לאפקט הכלכלי של אירופה. אבל קשה לנו לראות מצב שבו אירופה לא תהפוך להיות הסמן הימני של שאר העולם. אם חברות סיניות או הודיות או יפניות יחשבו שבגלל ישראל הן מפסידות שווקים גדולים באירופה, הן לא יססו לרגע להצטרף לסנקציות כדי לא להפסיד עסקים. והדבר שעומד כרגע מול הנתונים האלה היא העובדה הפשוטה שאנחנו עדיין לא באמת מרגישים את זה. מה שגורם לישראלים להתעלם מהאיום שנע לכיווננו. והסיבה לכך היא ככל הנראה ההדרגתיות של התהליך. הצלחות מקומיות כמו הפשרה שהשגנו לגבי תוכנית ההורייזן 2020 גורמות לאזרחים לחוש בניגוד גמור למצב האמיתי שהעסק נמצא בשליטה. במודלים מן העבר שבחנו, בראשם מה לעשות המודל הדרום אפריקאי, בלטה העובדה שהאזרחים וגם הממשלות קלטו רק באיחור ניכר מה קורה. התהליך התנהל סביבם ולכיוונם, ורק בדיעבד הם יכולים היו לומר שהם הפכו למדינה מבודדת, מנודה, שמגלה יום אחד שלא מזמינים אותה לאליפות העולם בקריקט. במונחים ישראלים, במצב של פיצוץ המסע ומתן, אנחנו בדרך לרגע שבו לא נותנים למכבי תל אביב בכדוסל לשחק ביורוליג, ולא מזמינים את ראש הממשלה והנשיא לדבוס,
והאייפון 6 לא מגיע לישראל. בשפה המקצועית זה נקרא נקודת המפנה, הטיפינג פוינט. זה ביטוי שנטבע במחקר של פילמו וסיקינג מ-98, שעסק בתהליך שבו נורמה ערכית מסוימת הופכת לכלל מחייב גלובלי. יש לא מעט דוגמאות כאלה. הדוגמה הקלאסית היא עישון. כשכולנו גדלנו, אנשים כבר ידעו ברמה זו או אחרת, שעישון סיגריות זה מזיק בריאותית וסביבתית. אבל זה גם היה משהו סקסי ומקובל חברתית, והמפרי בוגרד וג'יימס דין ישנו, וזה תרם לתדמית שלהם. ואז מתחיל תהליך שבו ההסברה מתגברת, והדוחות הרפואיים מצטברים, ומובילים חברתיים מתחילים לדבר נגד העישון, והתהליך מתגבש במשך כמה שנים, אבל מבלי שאיש ידע לשים את האצבע מתי זה קרה, מגיע הטיפינג פוינט, ומרגע מסוים ואילך ברור לכל אזרח בעולם, כולל המעשנים, שזה מנהג מגונה ומסרטן ומזיק, ושאנשים שמעשנים עושים משהו לא חכם ולא טוב. הדוגמאות משתנות, אבל השלבים של המודל קבועים. זה תמיד מתחיל בארגונים לא ממשלתיים, המכונים יזמי נורמה, ומופץ בעזרתם של כמה אישים ידועים. וזה מתניע את השלב השני של התהליך שנקרא ה-Stream of Norms, האשד הנורמות, שבו מדינות מאמצות את הנורמה בקצב הולך וגובר עד להפנמה המוחלטת שלה על ידי רוב הקהילה הבינלאומית והפיכתה של הנורמה לכלל גלובלי. איפה אנחנו עומדים בתיאור הזה? בנקודת המפנה. כלומר, בנקודת המעבר בין השלב הראשון לשני. הכיוון ברור, אבל יש לנו עדיין אפשרות לעצור את זה. אם לא נעצור את זה, יקרו סדרה של דברים שיראו לנו בהתחלה לא קשורים אחד לשני, אבל הם יתגבשו בהמשך למהלך אחד קוהרנטי, שישאיר את הכלכלה הישראלית מחוץ למשחק הגלובלי, ויביא לירידה חדה ברמת החיים פה. אני מכיר כמובן את הטענה שאומרת שעדיף שלא נדבר על הנושא, כי זה גורם ליוזמי החרם לחשוב שהלחץ עובד עלינו, ובכך אנחנו מזמינים על עצמנו לחצים נוספים. עם כל הכבוד, זוהי טענה מיושנת של מי שאינו מכיר בכך שאנחנו חיים בעולם חדש, שקוף וחשוף, שבו הכל ידוע וכל הנתונים הכלכליים נמצאים על אותה רשת גלובלית. האירופאים והאמריקאים וה-OECD והבנק העולמי וחברות הדירוג, כולם יודעים בדיוק מי אנחנו ומה הנקודות החולשה והחוזקה שלנו, בין אם נדבר על זה ובין אם לאו. הניסיון להעמיד פנים שהמציאות אינה מתרחשת באמת, הוא אף פעם לא רעיון טוב. כמה ימים אחרי שהוגש לי באוצר הדוח המדובר של הכלכלן הראשי, בעוד כולנו מבלים לילות לבנים בניסיון לנתח את המשמעויות המדיגות שלו, פורסם שממשלת גרמניה תתנה מענקים לחברות הייטק ישראליות בהכנסה של סעיף טריטוריאלי להסכמים הבילטרליים בין שתי המדינות. לפי הסעיף החדש, חברות שנמצאות בהתנחלויות בגדה המערבית ובמזרח ירושלים לא יהיו זכאיות לקבל מענקים. להצעה יש לא מעט משמעויות רוחב, כי גרמניה היא לא רק המדינה הכי חשובה באיחוד האירופי, אלא גם נחשבה עד עכשיו לפחות למדינה שבה אנחנו נהנים מחסינות מן החרם בגלל הסיבות הידועות. אנחנו נלחם בהצעה הזו, אבל היא מדהיגה מאוד סיבה. היא לא הופיעה בדוח. היא לא הופיעה כי התקיים דיון על ההחלטה בין משרד החוץ לממשלת גרמניה במשך כשנה, ונדמה היה לנו שהנושא בשליטה עד שהתברר שהוא לא. עם כל הכבוד ליכולת התכנון והניבוי שלנו, ככה זה יהיה. החרם והסנקציות יבואו בכל פעם מחדש מהמקומות הפחות צפויים, ברגעים הפחות צפויים. זה יפגע כל פעם בעסק אחר, במגזר אחר, בענף כלכלי אחר, עד שיום אחד נסתכל אחורה ונשאל את עצמנו איך זה שלא שמנו לב שדווקא בגלל כתמי עברה, גרמניה פגיעה יותר ממדינות אחרות לכל קמפיין שמדבר על הגנה על החלשים מפני החזקים. אני רוצה להתגבר על הפיתוי המובן לדבר על אלטרנטיבה, על המשמעות הכלכלית של הסכם, מצב של הסכם עם הפלסטינים. אני רק אציין שאמירתו של השר בנט
לפי המדינה הפלסטינית תרסק את הכלכלה הישראלית, לא עומדת בשום מבחן מקצועי שאנחנו ערכנו. למעשה, לפי הנתונים שלנו, הגעה להסכם תביא לחיסכון של כ-20 מיליארד שקל בשנה בתקציב המדינה ובגידול פוטנציאלי של כ-16 מיליארד שקל בשנה בייצוא הסחורות והשירותים. הסכומים האלה לא כוללים השפעות עקיפות דרמטיות על הפעילות הכלכלית, כמו למשל גידול בפריון וההשפעה של גידול כזה על גביית המיסים. אני לא נכנס לזה מפני שנדמה לי שכולנו שבעים לא רק מנבואות הזעם הבלתי מבוססות של הימין, אלא גם מהדיבורים על מזרח תיכון חדש ומופלא שבו לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. השמאל הישראלי ניסה למכור את החזון המופרך הזה במשך שנים, ותמיד הופתע מחדש לגלות שהציבור הישראלי אינטליגנטי מדי כדי לקנות אותו. זה עצוב, אבל טרור תמיד יהיה. ואנשים שמאמינים שאללה או אלוהים מדברים דרכם, תמיד יהיו. מה שאני מבקש להציע פה ובמקומות אחרים, היא מדיניות מפוקחת שמכילה את העובדות במקום לנסות להכפיף אותן לעמדות שנקבעו מראש. השמאל הישראלי אומר לנו שאנחנו צריכים לעשות שלום בכל מחיר. הוא טועה. והימין אומר לנו שאסור לנו לשלם שום מחיר תמורת השלום. וגם הוא טועה. המטרה שלנו כמפלגת מרכז אינה שלום בכל מחיר, אלא היפרדות יעילה מן הפלסטינים, תוך שמירה על האינטרסים הביטחוניים והכלכליים של מדינת ישראל. כל אפשרות אחרת תוביל אותנו למדינה דו-לאומית, מהלך שפירושו סוף הציונות וסופה של המדינה היהודית. במשך 65 שנות קיומה, ישראל הייתה חשופה קודם כל לאיום הביטחוני של מלחמה קונבנציונלית כוללת. האיום הזה אינו קיים עוד. ישראל היום חשופה כלכלית הרבה יותר ממה שהיא חשופה מבחינה ביטחונית. הדיון הביטחוני משכיח מאיתנו לעתים את העובדה שהיכולת הצבאית שלנו היא לא מטרה, היא כלי. היא כלי שאמור לאפשר לנו להגיע להסכם שיחזק את כלכלת ישראל ויבטיח את עתידה כמדינה יהודית. אמירתו של ידידי שר הביטחון בוגי יעלון, לפיה האלטרנטיבה לחרם אירופאי היא רקטות משכם, מג'נין ומרמלה על העורף האסטרטגי שלנו, על נמל התעופה בן גוריון, לא עומדת במבחן העובדות. אם לא נגיע להסדר מדיני בגלל התנהלותה של ישראל, יהיו לנו גם חרם אירופאי, גם משבר כלכלי חמור, גם נסיגה למשק מבודד ומסוגר עם בריחת מוחות מסיבית של צעירים משכילים, ופיטורים של עשרות אלפי עובדים, כולל בתעשיות החדשנות, וגם רקטות משכם, ג'נין ורמלה, על נמל התעופה בן גוריון. ההחלטות שנקבל בחודשים הקרובים אינן נוגעות רק לנו. אלו החלטות שיעצבו את חייהם וגורלם של הילדים שלנו. זה אינו מחייב אותנו להסכים על כל דבר, אבל זה מחייב אותנו לנהל בינינו לבין עצמנו דיאלוג אמיתי, נוקב, שלא מורכב מסיסמאות אלא מעובדות, לא מפזילה לפריימריז הקרובים, אלא מהסתכלות על הדורות הבאים, ולא מכך שנסתיר מעצמנו את האמת, אלא מכך שנכיר במשמעותה. תודה רבה לכם.